טוב, קצת שמה, קצת עדיין יש לי אדום, אני לא מבינה. מה קורה? קצת... איזה באסה. אני קצת יוריד, בדרך כלל אני לא יודעת, במצלמה רואים אדום, בחלק של המראה לא, שם ספרי, הורידה. אלה, זה איפור. לא, עריכות ודברים של עצמי. אני אשים את זה, למה? קצת עוד פעם, לא שמתי על הסונטר נראה לי. אני יודעת שאנחנו באמצע איפור. טוב, זה זמן של כנראה הרבה זמן, באמת לא עשיתי הרבה זמן, נראה לי כמה חודשים, אז בגלל זה ככה, כי אין לי זמן הרבה. טוב, ואחרי ששמתי את זה, אני עוברת לפלטה השנייה, כי צבעים שאני לא צריכה ורוד וזה, יש לי פה כאלה. מה שאני צריכה זה את הצבע, אז אחד יפתח. הוא באמת יפה, הוא ממש מבהיר לי את העיניים, לא לירסו. אני מתקשרת. תזמיני משהו. ואני שמה, וואי זה לא. קצת שמה ככה. לא. קצת ששם קצת כזה צריכים, שצריך כאלה שצריכים. לראות אותם למה אם לא יודעת, גידו לתגובות, ככה אני עושה תמיד בדרך כלל. לפעמים אני לא תמיד עושה עם אני שמה מצלמה. ואני לא כמו כולם. אני יודעת לפעמים שאני שונה, ואנשים אומרים לי את זה, אבל אני מתעלמת, ואני עוברת מלא תקופות בחיים. לפעמים זה יכול להיות קשה, לפעמים זה כואב, אבל אני מתגברת. לפעמים זה גם יכול לשבור את הלב. פעם אחת עוד שנייה התעלפתי עם איזה תגובה, שזה ילדה עשתה לי משהו נוראי. ושאף אחד לא רוצה לעשות כאן. לא. היא אוהבת להציק. בעיקר. איזה הבדל. איך מוחקים את ההודעה? וואו. איזה איך מוחקים את ההודעה ככה? פה אי אפשר